כל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון מיוחד במינו, אם אתם חדשים אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותיבחו בערוץ, כמו שראיתם בפתיח, אנחנו עושים לכם היום סרטון. מיוחד מלאז וגאז, אז היינו השבוע בוויקנד האחרון בלאז וגאז, אני ואשתי, במסיבה בר מצווה של חברים, שתינו טסלה טקילה, זה בקבוק שנקנה על ידי חבר שלי לפני יותר משנה, לפני שנה וחצי, ופתחנו ופ אותו רק בלאז וגאז. כמובן, מה שקורה בלאז וגאז נשאר בלאז וגאז, רקדנו, שמחנו, אכלנו, שתינו, ועוד רקדנו, והיה מה זה, מה זה מגניב, אחר כך עשיתי סיור בת במלון הזה זה פשוט ריזורט שלם של מלון הילטון זה ש... שלושה מלונות ביחד עם, עם מה ש... זה, זה פשוט מגניב, הבריכות והשבילים והאגמים והעצים ובריכה על הקצה של, ה, של המלון, שזה פשוט מגניב. ואחר כך עשינו סיבוב בתוך הקזינו, ושם היה רכב פסנתר, ופתאום ראינו איזה למבורגיני קטנה מגניבה, לא חשמלית לצערי הרב, אבל בכל זאת למבורגיני, ואי אפשר, אפשר להתאפק כשאתה רואה למבורגיני כמובן, ומשם המשכנו כמובן ל... אה, קזינוז, איך שאומרים, מה שקורה בווגאס נשאר בווגאס, אז אנחנו לא נרחיב את הדיבור. ואחר כך, מהחדר של המלון שלי, אנחנו רואים את מלון טראמפ, שהיה נטוש כמובן, ועוד בתי מלון שצילמנו מהקומה ה-34, הנה הבריכות. זה פשוט מגניב, זה מלון פשוט יוצא מן הכלל. ואז בצד הזה תסתכלו על המנהרה הזאת, זה בקצה של המלון, וזה הנושא של הסרטון הזה, מה שנקרא The Tesla Loop. טסלה בנתה בשנים האחרונות, ואני תכף הולך לחלוק אתכם, סרטון מסינט, זה סרטון שהערוץ סינט, ערוץ מאוד מאוד יפה, עשה. זהו החלק של המנהרה של טסלה, שכבר נבנה וכבר בשימוש בלאס וגאס, והוא פשוט מחבר את ה-convention center. מי שמכיר את לס וגאס יודע על מה אני מדבר, את ה-convention center. וה-convention center זה פשוט עיר שלמה, ששם נערכים אה, כינוסים, אירועים, או אה, מופעי תרבות. כל מיני תערוכות למיניהם, וטסלה פשוט חיברה, זה בערך שתי קילומטר, שתיים, שתיים וחצי קילומטר, ופשוט אתה יכול להיכנס מה, מהקצה אחד, אתה יורד במדרגות הנאות כמו שאתה רואה, אתה נכנס, מקצה אחד עולה על טסלה מודל X או מודל 3 או מודל Y כמובן, ובינתיים זה עדיין מנוהל על ידי אה, נהג, נהג אנושי, זה עדיין לא אוטומטי, אוטונומי כלומר. ואתה יכול להגיע מקצה אחד של ההייפר לופ עד הקצה השני. עכשיו, כמו שראיתם בהתחלה, המלון, איפה שאנחנו התמקמנו, מלון הייטון החדש, הוא רק נבנה, הוא יהיה תחנה נוספת בעוד כמה חודשים, ואז מי שמתארח במלון יכול פשוט לקחת את הלופ הזה. ובתוך דקה לעבור מרחק של 2-3 קילומטר במחיר פעוט ודרך על טסלה. עכשיו, בסופו של דבר, החזון, תכף אני אראה לכם, החזון הכללי הוא שאתה תוכל להיכנס עם הטסלה שלך לתוך ההייפר לופ הזה, ממש בתור פעד. תכף, תכף אתם תראו את זה. אז המטרה הסופית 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 היא שכל הלופ הזה יהיה מתחת לכל אז וגאס והוא יהיה מחובר משדה התעופה למרכז העיר, לבתי המלון וכל זה. אני יודע שטסלה מתכוונת לעשות את זה גם בשיקגו, משדה מה... התעופה בשיקגו, אוהר לדאונטאון שיקגו, מי שמכיר, זה אחד מהערים הכי תחוסות בעולם. אז כמו שאתם רואים, זה החזון, אתה תוכל לבוא עם הרכב שלך, להיכנס, ب... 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 ברוחב של חנייה, ואז פשוט לנסוע בעצמך מקצה אחד לקצה השני, אתה משלם את התשלום ונוסע. בינתיים זה רק הרכבים של טסלה, הם מעבירים 4,600 נוסעים בשעה. 4,600 נוסעים מקצה אחד לקצה השני שעה. לבסוף זה יהיה גם מה שנקרא פאט, כמו שאתם רואים עכשיו בסרטון. זה פאט כזה, זה פשוט מג'יול כזה. ואתה יכול להכניס עד 6 נוסעים, נדמה לי, או 8 נוסעים. והם יכולים לעבור, נניח, משדה התעופה למלון, או מה סנטר לצד השני. אז זה בינתיים עובד, אי אפשר להיכנס לשם, אני נורא רציתי להיכנס ולעשות את זה. מה שאתם רואים, זה המקדח, זה נקרא The Boring Company. זה המקדח שפשוט עושה את החור הזה. זה מקדח ענק שפשוט עושה את החור הזה ומכין את כל לה, את כל הטאנל הזה, את כל המנהרה, אז כמו אומרים, זה ברוחב של רכב. בסופו של דבר זה יהיה אוטונומי, ולאחר מכן כלי רכב של, של אנשים פרטיים, טסלות כמובן, וכמובן גם מה שנקרא ה האלה, הפאדס האלה, הוונים האלה שיעבירו אנשים מצד אחד לצד השני. זה פשוט מטורף וזה מגניב, ותראו, אתה פשוט יוצא בצד השני. עכשיו, כדי להשתמש בזה עכשיו, אתה צריך להיות מוזמן לאחד הוועידות, או אתה צריך להיות חבר באחד ה... אורח באחד הוועידות האלה, או מציג, פריזנטו, באחד הוועידות האלה, ואז תוכל להשתמש בזה. זה בשימוש כל הזמן, 24-7. זה לא יאומן, זה פשוט לא יאומן, איזה יופי, זה ממש כיף. יצאו הרבה סרטונים על זה, זה המסלול הסופי. זה בסופו של דבר יחצה את כל העיר מהקצה, מההתחלה ועד הסוף. לסבגה זאת לא עיר גדולה, זה נראה לכם שהיא לא יותר גדולה, היא לא עיר גדולה בכלל. המרחק בין בתי המלון לשדה התעופה בערך 15-20 דקות. לנו לקח, כשהגענו, לקחנו מונית, זה לקח לנו איזה חצי שעה. אוקיי, אז אני מקווה שנהנתם, אני מקווה לנסוע ב-hyper-lup הזה מתישהו. זהו, תודה שצפיתם, ניפגש מחר.